לא שמעת. לא כל כך. סבבה, אז זאת אמלי הפור הבת שלי. לא כל כך. עונה לך. הלו, זה השני. הלו. לא שמעת. הלו. הלו. בת שלי. אמא שלי. מה שלומך? בסדר. יואפו לך שתי הפאות. אז... זאת הייתה פאה? יואו, צילו. בואי, קוראי, נראה אותך. צילו. אחי, צילו. בת שלי, אני גאה בך מאוד. Go follow your way, I believe in you. You are smart, you is kind, you is important. Thank you, mommy, but why are we speaking in English? It's the language of our fathers. Ways ago in the past. בקיצור, בדרך לחזרה שלנו, עברנו באזור לא כל כך נעים פה בדרום תל אביב. ופתאום ראיתי חתול, אז אמרתי, חתולי! ואז רציתי לצלם את הבת שלי וחתולי, אז אני ככה, בואי נעשה להם סינרי, אני ככה מצלמת. אני להיות האישה הזאת? אפשר. אוקיי. אז אני מצלמת את הבת שלי. מה את מזלמת? מה את מזלמת? את הבת שלי. ועוד מהגב? נכון. תביישי לך. אושה וחרפה מלך. מאמי, דחו שיעורי משחק, אני שולחת אותך. זה היה ככה, מי לצלם? לא לצלם! למה מהגב? מה, לא אתה יצא לי את החתול? כאילו פולון דה ויקסן? מה? כאילו פולון דה ויקסן, ככה היא הייתה? מאמי, דמיון, יש זיכרונות כאילו? מה, היא הייתה כאילו ממש ככה? כן, מאמי, אני... כן, ריקו, על קיצר הרימה את החתול ורצה לזרוק אותו עלינו. זאת הייתה חוויה ביונד. איך אני אוהבת לשאול? זאת הייתה היכרות מאוד... כנה עם המציאות, אני אגיד את זה ככה. אתה לא סיציץ. יום כולי טפטופית. בת שלי. מה? פעם פאה ככה חיננית. תראו איזה יפה היא נפלה. לפחות אני טובה בדבר אחד. כן. זה אתה לי. בזה את באמת טובה. תראי, הפאות של כל הקהל פה. וויג סנאצ'ט. אז אמלי היא באה... יאה! אה, זה שלי. וואי וואי, פעם היו לי קינים ומישהי פה טיפלה בי. האמת שאחת האופציות לשם דרג שלי הייתה קינים. וואו, את יודעת איך אישה רצתה לקרוא לעצמה? איך? דייריה. ואז גלינה פה דברה אמרה לה בבית ספר לדרג, מאמי זה לא יעבוד. גם חייבת להיות מלכה איפשהו שקוראים לדייריה. דחוף. דחוף ביותר. דחוף ברור. אז אמלי, מה... מי יכין את זה? אני! וואו! קוצור, קוצור, קוצור! This old thing! חתולי! חתולי! כן. לא, רגע, רוצה לראות חתולי אמיתי? מי עושה סטורי, תעשו חתולי? מי זורקת את זה עלינו? מי זורקת את זה עלינו? אני אקבל את זה. מי הרים? תרים שוב, נראה אותך. לא שמות. לא כל כך. לא? אז אנחנו רוצות להזמין לבמה, מופיעה.